וודי? למה אני חי? אתה צעצוע. אתה שייך לבוני. אלה החברים שלך. וודי, יש לי שאלה. האמת שלא רק אחת, יש לי מלא שאלות. מי רוצה לצאת לטיול? אני! חופשה! לעזור לך עם זה? לא, לא, אני בסדר. אני יודע שזה קצת מוזר, אבל כולנו חייבים לוודא שכלום לא יקרה למזלגוני. וודי! משהו קרה לו. פז, חייפים למצוא את מזלגוני. קיבלתי. מדיסני פיקסאר. הפאניקה תוקפת אותי! שינוי בתוכנית. ג'סי, הם, פז, בואו, רקס, ראש תפול. תיזהר, חבר. מה יהיה איתנו? בואו נציל מזלגון. אתה עושה משהו לא בסדר? יש לחברים שלי ניסיון, הם יסתדרו. אני בדרך, וודי! ביוני יעזור צעצוע אחד. ג'וק הבום, מלך הפעלולים של קנדה. אוקיי, כן, אהה. חמוד. ג'וק, אנחנו צריכים... חכו, עוד פוזה. אוקיי. פוז קאט! המשחקים. מודי יציל אותי. אני מכיר אותו כל החיים שלי. יומיים. נגמרו. ככה אנחנו נראים? מבפנים, דאקי? יש כל כך הרבה צמר! חייבים למצוא אותו, אמא! בוני צריכה את מזלגוני! שריף וודי, תמיד יציל אותך! זו הולכת להיות חתיכת קפיצה בשבילך! בשבילי? אז כבום! צרו! פיקסאר, צעצוע של סיפור ארבע. שם מחזיקים את מזלגוני. איך נשיג את המפתח הזה? מה אם לעשות? פרוות קפה. רעיון ענק. אוהו, מאיפה הגעתם פתאום? תן לנו את המפתח! זו תוכנית די גרועה. 21 ביוני בקולנוע.